וכעת, כדי להגיב על התחקיר הזה, יושב כבר באי נוחות, זז באי נוחות בכיסא, יוסי לוי מגיש כיכר שכיר, כמובן, שהערב מיד אחרינו תהיה כאן עוד תוכנית. אנחנו כמובן נצטרף, אנחנו אמרנו שהתרה גרמן היא בדרך, תקועה בפקקים, אנחנו מקווה שהיא תצליח להצטרף עד לסוף האייטם, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. אתה שומע את הדברים. מה זה, מה, צחקו על כולנו בעיניים? מה זה עבודה בעיניים? תראי, כל הסיפור היה עבודה בעיניים? תראי, קודם כל מגיעה טובה, מילה טובה לאורן אהרוני, על התחקיר הזה שלו, הוא עיתונאי מצטיין, ועשה פה תחקיר מעולה. עכשיו, בלי שום קשר, אני חולק על רוב הדברים ועל רוב המסקנות שלו. עכשיו, בדרך כלל זה חוכמת הבדיעבד, העובדה שהם התפרקו, כן. אבל מה שעשה את כחול לבן, שהוא דיבר על ארבעה ראשים, זה שהפכו ארבעה ראשים. זה האיחוד של גנץ ולפיד, ההצטרפות של בוגי, ההצטרפות של גבי אשכנזי, הכוח הזה של ארבע פיגורות, שביחד מקימים מפלגה אחת ומהווים אלטרנטיבה שלטונית. האלטרנטיבה השלטונית הזו נבנתה בדם, יזע ודמעות, והתפרקה והתפוגגה בשנייה. אני חושב שזה לא היה כרוניקה של התפרקות ידועה מראש, כמו שאורן אומר, אלא שזה דברים שקרו. אם היה שם מישהו שיותר מנוסה תקשורתית, יותר מנוסה פוליטית, עם יותר קריזמה מבני גנץ, המיזם הגדול הזה, החשוב הזה, האלטרנטיבה השלטונית הזו, לא הייתה מתנפצת לרסיסים. אבל זה נראה שבכלל, בני גנץ בכלל לא רצה להיות שם מלכתחילה. זה כאילו נראה שהוא בכלל, ודרך אגב, השמועות על כך שבני גנץ בכלל רצה להיות בליכוד ורצה להצטרף אל הליכוד, התחילו באמת בתחילת הדרך של כחול לבן, אבל אף אחד לא ממש האמין לזה, כי אמרו, אוקיי, לא מאיך שהוא מדבר, לא מאיך שהוא מציג את עצמו, לא ממה שהוא מחפש מסביב, לא נראה שהוא מחפש את המקום הזה בליכוד, אבל הנה, אף לב הפלא, מתברר שככה היה. תראה, אני לא רוצה להמשיך ולחוות בבני גנץ, שכבר הפכו אותו לסחבה, אבל דיבר איתי אדם כשהוקמה המפלגה הזו, ואמרתי לו, תשמע, מבין הארבעה בחרתם את הכי פחות מתאים להיות המנהיג. הוא אמר לי, למה אתה אומר את זה? אמרתי לו, כי אני מכיר, אני חושב את ארבעתם לא רע, והוא הכי פחות קריזמטי, הכי פחות לוחמני, הכי פחות נחוש, הכי פחות עם מוטיבציה, ואתה לא יכול, אם אין לך את הקילר אינסטינקט הזה, אתה לא יכול להיות מספר למה אחד. למה הוא היה מוכן לבוא על פחות, יוסי? זה לא משנה, זה לא משנה. הוא היה מוכן לבוא על פחות, יוסי? תשמעי, אם הייתה לו ברירה, יכול להיות שכן. השאלה תמיד היא של אלטרנטיבות. ברגע שהם לקחו אותו, היה איזשהו שלב שגם הוא האמין, כמו שאומרים בסדרה פה, שהוא באמת יכול להחליף את נתניהו. ואני אגיד לך משהו, הוא היה יכול להחליף את נתניהו עם כל חסרונותיו, עם כל חסרונותיו, כי היה לו שלושה אנשים, אשכנזי, לפיד ויעלון, שתמכו בו ודחפו אותו, אם הוא לא היה מתפרק ברגע ההסתערות, ברגע המכריע. מה זה רגע ההסתערות? שהיו צריכים למנות את מאיר כהן ליושב ראש הכנסת, והיו צריכים להעביר את החוק שנאשם בפלילים לא יכול להתמודד על ראשות הממשלה. אם הוא ברגע האחרון לא היה עושה במכנסיים ונבהל מעצמו, המצב היה שונה. למה היה שונה? נבהל מעצמו ממה? כן. כן. ממה? זאת השאלה, הרי יש פה סימן שאלה מאוד מאוד גדול. אנחנו כמובן לא רוצים לעסוק, אתה יודע, ברכילויות ובשמועות וב... אני אתמול צייצתי, כמו שראית, שמי שרוצה ללכת ללמוד משחק, לא ללכת ללמוד משחק אצל עומר ינקלביץ', וחטפתי על כך שאני מיזוגנית ולא יודעת להחמיא, בכלל שלא התכוונתי... מה הקשר למיזוגניה? מה הקשר למיזוגניה? ושאני שוביניסטית ואני לא, ואני כאילו מצטרפת למסע השמצות כנגד ינקלביץ'. הסיפור עם ינקלביץ' והרכילות מסביב לינקלביץ' לא מעניין. מעניין את האישיות שהיא מציגה, והאישיות היא לא אמינה בעליל. בוא נודה על האמת. אבל אני מסתכלת, אתה יודע, אני מסתכלת על כל ההתנהלות, ואני אומרת לעצמי, יש פה משהו מסריח. יוסי, יש פה משהו מסריח. כל ילד שאתה יודע, מסתכל, אומר, לא יכול להיות, מה, ככה פתאום לא ממנים את מאיר כהן ליושב ראש הכנסת? אתה מוצא את עצמך יושב על הכיסא הזה של יושב ראש הכנסת מרצון? כי זה מה שאתה רוצה לעשות? יש פה משהו מסריח. תראי, קודם כל נגיע תכף למשהו המסריח הזה, אבל לפני כן הייתי אומר לגבי עומר ינקלביץ' שהאמינות שלה דומה לנחישות של בני גנץ. אפשר להשוות רק לזה, אין לי מילים אחרות. עכשיו תראי, אני מעריך, ואני גם אמרתי את זה בזמנו, שהיה כאן סיפור של סחיטה הדדית. של סחיטה הדדית של גנץ ואשכנזי מצד אחד, ונתניהו מצד שני. מה זאת אומרת סחיטה הדדית? גנץ ואשכנזי סחטו את נתניהו בפרשת הצוללות וכלי השייט, שלא לדבר על נושאים אחרים, כמו מתווה הגז, כמו ערוץ 20 ועוד סיפורים. והוא לעומת זאת, היה לו קלטות,
של השיחות בין אשכנזי לבין מנדלבליט, לדוגמה. סיפורים כאלה ואחרים על בני גנץ, שבאופן מדהים הגיעו דווקא לאיראנים. לאיראנים. האיראנים התעניינו מאוד מאוד בטלפון של בני גנץ, ומה הוא עשה ועם מי הוא עשה. ולכן באיזשהו שלב אמרו, וואלה, במקום שאנחנו נריב אחד עם השני, נמשוך את השערות אחד לשני, נמרות את הנוצות אחד לשני, יש מספיק לכולנו, יש כאן עוגה מספיק גדולה, בואי נחלק אותה לוסי, חצי חצי, כמה שרים את רוצה? 10 שרים? אני אתן לך 15 שרים. מה הבעיה? נגדיל את הממשלה, כמה צריך? כמה שצריך? נוסיף עוד כיסאות. וכאן, יש כאן עוגה שחולקה בין כולם. אנשים, דרך אגב... מה זה, יש פה תיבת שרצים שאף אחד לא רוצה שתיפתח, לא מהצד הזה ולא מהצד הזה. נכון, כי סותמים אחד לשני את הפה עם עוגות קצפת, עם הרבה קצפת והרבה שומן. מה זה הסיפור של עוד בצר שהיה השבוע? זה לא היה לפני שנה. אנחנו רואים את זה השבוע, מה זה הסיפור הזה? זה עוגת קצפת, עוגת שומן. עכשיו, יש גם, צריכים להבין את המשחק שלהם. הם משחקים משחק אחד על הבמה, שהם רבים, ויש את המשחק מאחורי הקלעים, שהם מתואמים. אבל יוני, אני חייבת להגיד לך, יש משהו, הסיפור הזה של הוד בצר, הוא באמת, אם דיברנו על נחישות שאין לבני גנץ, ושהוא, כאילו, האמינות שלו זה כמו מה שאתה אמרת כרגע, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד לך שכל אם אתה רוצה להראות חוסר נחישות, תעשה את הצעד הזה. ואז לא. כדי לפצות על זה, אתה קם ואתה אומר בידיעות אחרונות, יאללה פאודה, אם הוא רוצה פאודה, יאללה פאודה. אתה יודע, זה באמת, על זה אתה נלחם, על מנכ״ל משרד ראש ממשלה שאתה לא תהיה? לוסי, המבקרים של גנץ הם צבועים. יום אחד הם תוקפים אותו על זה שהוא לא רוצה לקום בבוקר וללכת לבית הספר, ויום שני, כשהוא הולך לבית הספר, שהמנהל המושחת, והוא הופך לתלמיד מצטיין, ולומד ממנו הכל, אתם מבקרים אותו. תחליטו, הוא הפך לתלמיד מצטיין, הוא למד ממנו הרבה הרבה יותר מהר ממה שפוליטיקאים אחרים למדו. אז זה בדיוק העניין, האם הוא באמת למד ולשמן. או שהתפלק לו? לא, לא, את רואה שהוא למד, הוא נהיה אופורטוניסט okay. לגמרי. זה אופורטוניזם לשמוע הרי. הוא לא מתעקש למנות פרקליט מדינה. הוא לא מתעקש למנות תפקיד אחר, מפכ"ל משטרה, או מנכ"ל למשרד המשפטים לדוגמה. הוא הולך ודואג לאיש שלו. האנשים האלה, דרך אגב, שכחול לבן מורכבת מהם, לקחו אותם מהיקב ומהגורן. זה אנשים שלא היה שום קשר ביניהם, לא לפני ולא אחרי, לא קשר אידיאולוגי, לא קשר אישי ולא קשר אחר. לכן הדבק שהיה יכול להחזיק אותם, זה רק דבק הג'ובים. דבק הג'ובים, אם היו זוכים בשלטון, היה יכול להחזיק אותם, והיום אנחנו רואים שהם התפרקו, ומה שמחזיק את הקבוצה שערכה לנתניהו, זה הג'ובים שהוא מחלק להם. הרי האנשים האלה לא חלמו מעולם להיות חברי כנסת. את אפילו לא זוכרת את השמות שלהם, את לא מכירה את השמות שלהם, פתאום מצאו את עצמם שרים. אנשים באמת, אני לא רוצה להתבטא בחריפות. עכשיו, לגבי עומר ינקלביץ', אני ממליץ ללכת למורה למשחק אחר, אני מקבל את ההמלצה שלך. אני רוצה רגע להציג לך, עשית הרצאות, נשאל קולות הגולשים שלנו, שאלנו בשעות הצהריים לעמוד הפייסבוק, ובו שאלנו, האם לדעתכם מפלגת כחול לבן נמצאת על סף פירוק? הנוכחית, כן? זה כמה שקורה כרגע בני גנץ, לא כחול לבן לעתידית. 84% מהצופים שלנו חושבים שהם כן נמצאים על סף פירוק, 16% חושבים שלא. מה אתה אומר? שהצופים שלנו חכמים, זה מה שאני אומר. שהם חכמים או שבאנו באמת? מה הם יחשבו הצופים שלנו? לא, תשמעי. אתה יודע, אומרים בערבית, בספרדית אומרים שוקולטה פורלנוטיסיה. כאילו באמת, מה זה חידשתם לי עכשיו שאנחנו חושבים שהם על סף פירוק? קודם כל אני חושב ש... ברגע כל הסימנים מובילים לשם. לא, הדגל לבן כבר התפרקה ברגע שהיא חברה לנתניהו. לנתניהו יש רזומה מאוד מאוד עשיר בפירוק מפלגות. הוא פירק לא מפלגה אחת, לא שתיים ולא שלוש. וכאן אנחנו רואים עוד מפלגה שהוא מפרק אותה לרסיסים. עכשיו, בשנייה שבני גנץ נכנס לממשלה, באותו רגע דגל לבן נגמרה. ברגע שאת מניפה דגל לבן, ברגע שהם שמו על עצמם תו מחיר, באותו רגע התברר שהם לא יכולים להיות אלטרנטיבה שלטונית יותר. הסיפור הזה גמור. זה בכלל לא משנה כמה מנדטים הוא ייקח, 5 מנדטים או 11 מנדטים. אין לזה חשיבות. האלטרנטיבה השלטונית נופצה. הנזק הוא לא לבני גנץ. בני גנץ ודגל לבן לא מעניינים אף אחד יותר. הם הפכו לבדיחה עצובה. אמרתי, הוא שבר את סי גינס מלהפוך מהתקווה הגדולה לבדיחה עצובה. מה שחשוב פה זה שהאלטרנטיבה השלטונית, אין היום במדינת ישראל אלטרנטיבה שלטונית. לא יכולה להיות דמוקרטיה, לא יכולה, אחד מתנאי הקיום הבסיסיים של דמוקרטיה זה אלטרנטיבה שלטונית לא תיאורטית, אמיתית, מעשית. אתה יודע מה אני יושבת, אני חושבת? אני חושבת ככה. בעצם אין מצב שהם חוברים שוב, כל הדיבורים האלה, לפיד וגנץ את מדברת? לפיד וגנץ חוברים שוב לפני הבחירות, זה לא יקרה. אבל מה שכן מעניין אותי,
זה כשרואים את ההתנהלות בדבר הזה, ובעצם אנחנו מבינים שכל אחד חושב שהוא צריך להיות ראש ממשלה, וכל אחד בעצם חושב שהוא ראוי, היה ראוי להיות שם בראש, אבל איכשהו נדחק הצידה, אני שואלת את עצמי, מה קורה עם החבירה שנותרה? זאת אומרת, בוגי יעלון ויאיר לפיד. יאיר לפיד כבר הבהיר שאת האופציה שאולי יהיה הפלה של ממשלה, ובוגי יעלון יעמוד כמה חודשים, הוא כבר לא מעוניין בה. זאת אומרת, אני כבר לא רוצה. מה זה אומר על הריצה העתידית של השניים האלה? זאת אומרת, אם כבר הדברים האלה יוצאים החוצה, מה יקרה בחבירה הזאת של יש עתיד ותלם? אני לא חושב שהם יתפרקו לפיד ויעלון, אבל זו טעות. למה זו טעות? כי מטרת העל של כל ראשי המפלגות במדינת ישראל, אולי חוץ מליצמן ודרי, היא להחליף את נתניהו. וכל הדרכים החוקיות, אני מדגיש החוקיות, קשרות לכך. ואם צריך בשביל זה את לוסי אריש, לוקחים את לוסי אריש. ואם צריך בשביל זה את בוגי אלון, לוקחים את בוגי אלון. ואם צריך את בנט ושקד, לוקחים את בנט ושקד. כי רק אחרי זה יכולה להיות כאן דמוקרטיה אמיתית. קודם כל אומרים, סור מרע ועשה טוב. קודם כל צריך להוציא תרע את הבן אדם שמפלג את מדינת ישראל, קורע אותה לגזרים. אחרת אין סיכוי לאף אחד. כל זמן שהוא בשלטון, הסיכוי של הפיד הוא אפס, של אלון הוא אפס, וגם של נפתלי בנט הוא אפס, וגם של האחרים, של כל אחד הוא אפס, גם של גנץ, אם זה לא היה ברור. אגב, רגע, שנייה, בואו נפה שאנחנו עוברים לשאלה מהבית. מילה על דרעי, השושבים, זה שאתמול, אתה יודע, אמר באמת, איך הוא אומר את זה? בני גנץ סוחר בביטחון של צהל, זאת אומרת, סוחר בביטחון ישראל. ואם זה ככה, אז צריך להתפרק. דרעי לא נתן מילה? תשמע, אני עוד פעם חוזר לגנץ. זה שגנץ האמין למילה של דרעי, זה מראה שהוא לא היה כאן בשנים האחרונות במדינת ישראל. הוא לא ראה עיתונים, לא קרא שום דבר, לא ראה כלום. זה פשוט לא יאומן. כלומר, זה רק מישהו באמת מנותק יכול להאמין להבטחה של ארי דרי. ארי דרי לא התכוון לקיים את ההבטחה הזו מלכתחילה, ועכשיו הוא נאחס, תשמעו, הוא מדקלם את מה שבליכוד אומרים. הם אומרים בעצם שהוא עושה שימוש, תראה איך הם הופכים את היוצרות, הוא עושה שימוש ציני בתפקידו כשר ביטחון, כשהוא מקים ועדת בדיקה לנושא הצוללות. לא שאני חושב שיצא משהו מהוועדה הזו, הוועדה הזו היא בדיחה בפני עצמה. למה היא בדיחה? כי היא לא יכולה, אין לה שום שיניים, אין לה כלום. אם החשוד מספר אחד, היא לא יכולה לזמן אותו, אז מה התועלת בוועדה הזו? אני בהחלט חושב שיש שם תיאום מאחורי הקלעים. נו, אז אתה מבלבל אותי, יוסי. אריה דרעי. אז אתה מבלבל אותי, לא, אז אתה מבלבל אותי, כי אתה מבלבל אותי, אתה אומר לי, הנה קם בני גנץ ולמד, אבל מה למד? ולמד יפה ולמד מהר. למד כלום, מה קומבינטור, אבל זה קומבינטור שנתניהו מסתכל עליו וצוחק לו בפרצוף. נכון, נכון, אבל הוא למד להיות קומבינטור שדואג לעצמו, שחושב רק על עצמו, רק לאנשים הקרובים אליו, וחוץ מזה לא אכפת לו משום דבר אחר. הוא למד מנתניהו בדיוק את שיטות הנוכלות, תראי גם את ההופעות שלו הטלוויזיוניות, איך הוא השתפר, תראי איך הוא מדבר נפלא, עם התנועות ידיים והאינטונציה הנכונה, ואומרים, וואו, זה בני גנץ חדש. בדיוק הוא למד שהכל זה בעצם לא המהות, אלא הנראות. זה מה שהוא למד, את כל הדברים הרעים, כשהוא לא היה כזה. אגב, גיא פלג מפרסם עכשיו ששלב ההוכחות במשפט נתניהו נדחה בעוד חודש והתקיים בפברואר. מי היה מאמין? מי היה מאמין? לא יכול להיות. טוב, סגר כנראה אנחנו לא נקבל בחנוכה, אם זה אומר ככה. סביר להניח שאת צודקת, כן, כן, נוכל לאכול סופגניות, לא בסגר. וההפגנות סבבה, והכל בסדר, כאילו בינתיים. כן, כן, החורף משחק לטובתו בעניין ההפגנות. מבינה שהגשם ומזג האוויר משחקים לטובתו. ואנשים פחות יוצאים מהבית, והוא מבסוט, אבל זה שיש עדיין אנשים, והרבה, שמגיעים להפגנות, שמגיעים למחאות, שיוצאים לגשרים, שמגיעים לקיסריה, שהגיעו במוצאי שבת לקיסריה, וכאן אני, נעשה כאן פרומו לזה, אפרופו קיסריה ומשפחת פרקש, אז יש התייחסות לזה במונולוג, בכיכר סחר. במונולוג שלך, כמובן. צריך להעריך את האנשים האלה, שיוצאים שבוע אחרי שבוע מהבתים, ולא נכנעים, זה אנשים פטריוטים שהמדינה יקרה להם. כן, אני רוצה רגע, נעלה צופה, את אחד הצופים שלנו, רוצה לשאול אותך שאלה, חלק מהעניין אצלנו, שלום שלום, אני רוצה להגיד ערב טוב לדניאל רייכמן מקריית אונו, שלום שלום דניאל. שלום שלום. הבמה שלך, יקיר. כן, אז השאלה שלי היא כזאת, איך אתה מסביר שבכל המערכת הפוליטית, יש אנשים שעדיין מאמינים לבנימין נתניהו, הוא ידוע בתור אחד שלא מכבד הסכמים, נוכל רמאי, שקרן, אמרו עליו הכל כבר, ועדיין מוכנים לשבת איתו ולעשות איתו ביזנס.
אני לא הייתי עושה ביזנס עם בן אדם כזה, נוכל ולמאי. אני לא יודע. איך עדיין האמינות של נתניהו בעצם לא נפגע? זה בעצם מה שאתה שואל, נכון? איך האמינות של נתניהו בתוך, איך עדיין מאמינים לו? אף אחד מהשותפים שלו לא מייחס אמינות לדבריו. אף אחד מהם לא חושב שהוא איש הגון וישר, כולל דרי וליצמן, כולל בנט בזמנו, וכולל גנץ היום. מה זה, הכוח שלו? זה חוסר ברירה. הם עושים איתו עסקים, יודעים שהוא נוכל, אבל כל הזמן שהם צריכים אותו והוא צריך אותם, יש כאן שותפות אינטרסים. ולא דבר מעבר לזה. זה הדבר היחיד שמחזיק את השותפים שלו לקואליציה, אינטרסים ותו לא. אבל אתה יודע, אני אומרת, האינטרסים האלה עד מתי בסופו של דבר יחזיקו מעמד, יופי. מה זאת אומרת, לליצמן יש כתב אישום שצריכים לקבל החלטות, דרי, היועץ המשפטי לממשלה צריך לקבל החלטות בעניינו. אין להם אינטרס לצאת מהממשלה. בוא נחשוב רגע שנייה ביחד, האנשים האלה לא רוצים, בליכוד, אנחנו כל הזמן חוזרים למנזר השתקנים של הליכוד. בעצם, האנשים האלה לא רוצים להתקדם מתישהו בחיים שלהם, האנשים האלה לא רוצים רגע שנייה לא להיות תקועים במקום ולהיות אלו שנתניהו לא שם עליהם, ורק כשהוא שם עליהם, כשהוא רוצים אותם. אתה יודע מה? אני אומרת, ניר ברקת. ניר ברקת שהובטח במערכת הבחירות האחרונה שהוא שר האוצר הבא של מדינת ישראל, ואיך אומרים בערבית, תנשו לו. כאילו, אתה יודע, שיחק, מה אמרת? לא יודע מה אמרת. אלי, לא יודע, לא זוכר מה אמרתי. רעיון כאלה הייתה טפשת, לנתניהו הייתה טפשת הרעיון, והוא שכח. ואתה יודע, ואני מסתכלת, ואני אומרת, אתם, מה, אתם רוצים, מתכוונים להמשיך לשבת על הכיסא שלכם עוד הרבה זמן ולשתוק? תראה, אני הסברתי פה, נדמה לי, בשבוע שעבר, למה ברקת ולמה עוזי דיין ואבי דיכטר יותר גרועים מאופיר אקוניס ואמיר אוחנה וסר מייקל מחלוף זוהר ומירי סיבוני רגב. למה הם יותר גרועים? כי השמות האלה שהזכרתי עכשיו, אין להם קיום בלעדי נתניהו. כל קיומם הפוליטי הוא הודות לנתניהו. ברגע שהוא לא יהיה, הם יתעדו, ואף אחד לא היה שומע עליהם לולא נתניהו. האנשים האלה שהזכרת, וברקת הוא דוגמה קלאסית, וגם עוזי דיין ודיכטר, זה אנשים שהם פיגורות, שהיה מאחוריהם איזה רזומה של עשייה. דו, לא, במיוחד ניר ברקת, שנחשב לא כאילו לממשיך דרכו. ואני אמרתי שאף אחד מהם, לא רק שלא יהיה ראש ממשלה, אני התחייבתי פה, גם לא יהיה יושב ראש הליכוד. ועל סמך מה אני אומר את זה? כי אנשים לא בוחרים סמרטוטים למנהיגים. אף אחד מהם לא קורא תיגר על המנהיג, ורק מי שקורא תיגר על המנהיג, בניגוד למה שהשופרות בתקשורת מספרים, רק מי שקורא תיגר על המנהיג יכול לרשת אותו. וההוכחה שאני צודק, זה אריק שרון בזמנו עם יצחק שמיר, זה בנימין נתניהו בזמנו עם אריק שרון. רק מי שקורא תיגר יכול בסוף לרשת את המלך. מי שהופך לסריס והופך לאסקופה, לא יחליף אותו לעולם, ואני יכול להגיד לך ולהתחייב, ניר ברקת לעולם לא יושב ראש הליכוד. מוקלט. הוקלט. בוא נראה מה יהיה. קודם כל השאלה, עד מתי נתניהו יהיה ראש לא, הממשלה? לא, מאכזבים. האנשים האלה מאכזבים. כלומר, איפה האינטגריטי שלכם? לא, אבל תראה, הוא כבר אמר הרי שאם בעצם נלך לבחירות, יהיה חייב לעשות פריימריז בליכוד. השאלה היא מי יעז להתמודד מול נתניהו בפריימריז לא, בליכוד? לא, יכול להיות שימצא איזה מישהו, אבל זה חסר סיכוי לגמרי. אם אני הייתי בליכוד, הייתי מתמודד רק כדי למצב את עצמי. אני הייתי שלחת אותם לבדוק מה קורה עם דני דנון. אני עדיין אפילו לא יודעת מה קרה מאז שהוא כבר יושב ראש הליכוד העולמי. מה זה? לא הבנתי, לא הבנתי. יושב ראש הליכוד העולמי, יש ג'ובים עם טובות הנאה, תענוג. דרך אגב, הליכוד במדינת ישראל, נתניהו בעצם סניף של דני דנון. כי דני דנון הוא יושב ראש הליכוד העולמי, ונתניהו רק יושב ראש הליכוד בישראל. כן, רק לחשוב, אתה יודע, על הכותרות שהיו לפני חודש, על הדבר הזה, כאילו מיני כותרות כדי לעשות איזשהו משהו בז שלא קיים. בדיוק, זה עוד ספין, את מבינה, זה דברים חסרי חשיבות לחיים שלנו, זה דברים חסרי חשיבות. כיכר סחריר, ממש אחרי המהדורה בשבע עם אבו וילן וליאור מאירי, עם הליכודניקים החדשים, יהיה מאוד מעניין ומונולוג מאוד חוצב, אפשר להגיד, לתוך הבטן, כמו שיוסי יודע. יוסי, תודה רבה לך. תודה.